שלום לך, גאולה. העולם היום, המון המון סיפורים לפנינו. הנה אנחנו מתחילים. לאחר ההודעה של חברת מודרנה אתמול על תוצאות חיוביות בניסוי החיסון לקורונה, כעת צוואר הבקבוק עובר לכושר הייצור של מנות החיסון. אנחנו נהיה בראיון מיוחד עם בכיר בחברת התרופות שתייצר את החיסונים הללו עבור מודרנה, אלו שאמורים להגיע לישראל, כדי להבין מתי נגיע לייצור המוני של חיסונים למגפה. איזה ניחוח, איזה ריח היה למאה ה-16? האם אפשר ללמד היסטוריה דרך חוש הריח? בבריטניה יוצא עכשיו לדרך פרויקט חדש ומקיף שמטרתו לבנות מאגר של ריחות מפעם, לשחזר ריחות שנעלמו מן העולם. נשאל איך יעזרו לנו הניחוחות הללו להבין טוב יותר את ההיסטוריה שלנו, את העבר. וגם, זה קרה לפני 25 שנים, כשבאנגליה הוקמה קבוצת הרגבי הגאה הראשונה בעולם, רק עבור שחקנים גייז. סרט יהודי חדש מביא את סיפורם של השחקנים הללו שהחליטו לא להסתיר את זהותם המינית, דווקא בספורט כל כך מצ'ואיסטי הזה. זה קרה בדיוק היום לפני שנה, 17 בנובמבר 2019. אז התגלה בווהאן שבסין חולה הקורונה הראשון בעולם. שנה לאחר מכן, העולם מוכה וחבול ממגפה שבינתיים אין לה מזור. אבל דווקא הימים האחרונים מספקים סיבה לאופטימיות, לאור ההודעות של חברות פייזר ומודרנה, על תוצאות חיוביות מאוד בפיתוח החיסון למגפה. העולם זקוק למיליארדים רבים של מנות חיסון, מה שאומר שכעת השאלה הקריטית היא, מה יהיה כושר הייצור של מנות החיסון הללו? והחברה שתייצר את החיסונים למודרנה היא חברת לונזה, ומוקדם יותר דיברנו עם ישראלי בכיר בלונזה על כושר הייצור הזה. הנה. דוקטור איתן אברהם הוא דירקטור החטיבה העסקית לרפואה מותאמת אישית בחברת לונזה, שמייצרת את החיסון לקורונה של מודרנה, והוא מצטרף אלינו מוושינגטון. שלום, דוקטור אברהם. שלום רב. קודם כל, ספר מה אומר תהליך הייצור, איפה זה עומד עכשיו, מה בעצם עברה בחצי שנה האחרונה בעניין ייצור החיסון? הגענו עם מודרנה להסכם של ייצור בלעדי ל-10 שנים, ומאז אנחנו עבדנו מאוד במרץ בעצם לתכנן ולבנות את המערכי ייצור, בשביל לאפשר ייצור מאוד מהיר ויעיל של התרופה, של החיסון. בעצם זה דבר ייחודי, מכיוון שבדרך כלל אנחנו לא עוסקים את הדברים האלה עד שיש אישור רגולטורי לשיווק של התרופה, במקרה הזה כמובן המצב הוא שונה, ואנחנו השקענו הרבה מאוד משאבים, אנחנו הולכים להשקיע, השקענו והולכים להשקיע כ-70 מיליון דולר בבניית מערכי ייצור לייצור מסיבי של החיסון. הרי קצב הייצור של החיסון הוא קריטי לשאלה כמה מנות חיסון יהיו זמינות לאזרחי העולם ואזרחי ישראל. אנחנו, ישראל, אנחנו תלויים במפעל שלכם בשוויץ, יש לכם מפעל בניו-המפשיר, ארה״ב, ובשוויץ. מה קיבולת הייצור של המפעל הזה בשוויץ? כמה מנות אתם יודעים לייצר, נאמר, בחודש? אז הכוונה שלנו היא לייצר במהלך 2021 כ-500 מיליון מנות, שזה אומר 40 מיליון מנות פלוס בחודש לערך. כמובן שהייצור הולך להתגבר עם הזמן, וב-2022 הכוונה היא לייצר מיליארד מנות. אבל שוב, הדברים האלה יכול להיות שאנחנו נעיץ את זה עוד יותר, למרות שזה באמת לא היה כזה דבר בעבר של קפיצת מדרגה כזאת, מבחינת יכולות הייצור וכמויות האמנות שאנחנו מייצרים בחודש ובשנה. אנחנו מדברים איתך גם בכובע שלך כדירקטור החטיבה העסקית לרפואה מותאמת אישית, ובמובן הזה יש ללונזה פיתוח מאוד מעניין, ביחד עם חברת דסו סיסטמס הצרפתית, לבעצם טיפול בחולי סרטן שייעל מאוד את התהליך הקיים. אם אתה יכול לספר על זה בכמה מילים, זה נשמע מעניין מאוד. כן, כמובן. אז הטיפולים מותאמים אישית, טיפולים תאיים, טיפולים גנטיים, הם מגוון של טיפולים מאוד חדשניים, שבאמת הולכים לשנות את פני הרפואה. הטיפולים האלה, במקרה שאנחנו מדברים עליו, הם טיפולים נגד סרטן, שבהם בעצם לוקחים תאים מגוף החולה, תאים של מערכת החיסון, מהנדסים אותם גנטית בעזרת וירוסים, בדרך כלל בעזרת וירוסים, והתאים האלה עוברים איזשהו תהליך חיצוני, ואז מחזירים אותם לגוף החולה. אנחנו בעצם מלמדים את התאים
לזהות את תאי הסרטן, וכשהם מוחזרים לגוף, התאים מזהים את תאי הסרטן ויודעים להתביית על תאי הסרטן ולהרוג אותם. הבעיה המרכזית, אחת הבעיות המרכזיות עם התרופות האלה, היא שתהליך הייצור הוא מאוד יקר ומורכב, ומאוד ידני, מה שמאוד מייקר את עלויות הייצור ואת זמני הייצור. דרך אגב, ברקע שמאחורי, אתם יכולים לראות את המערכת של לונזה, שנקראת קוקון, שמשתמשים בה לשם ייעול הרבה יותר משמעותי של תהליך הייצור, בכדי שנוכל להוריד את העלויות ולהנגיש את התרופות האלה ליותר חולים. היום התרופות האלה, בייצור הנוכחי, בלי מערכות כאלה, עולות כ-300-400 אלף דולר לטיפול. ולאחר שהפיתוח שלכם ייכנס לשוק לשימוש, מה שנקרא, אנחנו מדברים על הוזלה של כמה אחוזים, או באיזה סכום? אנחנו מדברים על שני דברים. אחד, אנחנו מדברים על בעצם היכולת עצמה לייצר למספרים גדולים של חולים. כרגע זה פשוט בלתי אפשרי, בגלל שתהליך הייצור הוא מאוד ידני. ושתיים, אנחנו באמת מדברים על ייעול של הייצור, שיגרום להוזלה של עד כ-50% מעלויות הייצור. המערכות האלה שאתם רואים מאחורי, הקוקון, לשם דוגמה, המערכות כאלה נמצאות בבית חולים שיבא בישראל, ואנחנו עובדים איתם לייצר את התרפיות האלה לחולים. אנחנו יצרנו בערך לפני חודשיים תרפיה לחולה הראשונה בעזרת שימוש במערכת. מעניין מאוד, וכאמור, לונזה היא החברה שעיני העולם נשואות אליה לייצור המוני של החיסון של מודרנה. דוקטור איתן אברהם, בכיר בלונזה, מוושינגטון. תודה רבה על השיחה הזאת. תודה. תודה רבה, מואב. אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה, רק לפני העדכון חדשותי, הרשות הפלסטינית הודיעה הערב על חידוש שיתוף הפעולה הביטחוני עם ישראל, כפי שהיה לפני תוכנית הסיפוח, דיווח המלא על כך, כמובן, בתוכנית שאחרינו משחקי הכיס ובמהדורה ב-5:55. אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה אחריה, נספר על קבוצת הרגבי, הראשונה בעולם לגייז בלבד, זה קרה לפני 25 שנה, סרט יהודי חדש שיוצא עכשיו, מספר את סיפורם של האנשים שהחליטו לא להסתיר את זהותם המינית דווקא בספורט המצ'ואיסטי אולי ביותר שקיים. העולם היום שתי דקות ואנחנו חוזרים. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. האפטה בפה הגיע בהפתעה, תפתיע אותה בחזרה. אור הקורט אי, רק נגיעה, האפטה נרגע. התחזית בחסות. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. האפטה בפה הגיע בהפתעה, תפתיע אותה בחזרה. אור הקורט אי, רק נגיעה, האפטה נפתעה. פה אנחנו הכל בשביל המטופל. נותן לך את החיים שלו בידיים שלך. יצאו לי עכשיו שתי אחיות בוכות מרורים, אין לי איך לנחם אותם. אני לא יכולה יותר. זמן אמת, ספטמבר השחור, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. לבד. תעזרי לי, ניפרד ממך. ואין לי אינטרס. טוב ביד. תגיד תודה שכתבתי לך מחזה שקל לביים. אחת, שתיים. רגע, לא אמרתי שלוש. חזרות, סדרה חדשה, חמישי, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אספרסו קלאב, פשוט לשתות קפה. זה פתית. חדש, פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. בהחלטה חשובה כמו משכנתה, המומחים של טפחות. ויטמין D ותוספי תזונה נוספים במשלוח עד הבית. הישר ממתחמי עדן טבע בסניפי טיב טעם. אוראו מציגה. נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך. אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. זה פתית. חדש, פתית צ'יפס מקמח ירקות וקטניות ופחות מ-100 קלוריות. סווי סיסטם, נראה אותך יוצא מהמיטה. סווי סיסטם, מיטה חכמה. מי
מישהו יעשה טעות. אולי הוא? כל הפחתה של 10 קמ"ש מעלה פי 2 את הסיכוי שלהם לחיות. סעו לאט יותר, לא מתים מזה. חזרנו, עכשיו אנחנו לפרו, קצה השני של העולם אולי, אבל פרו נמצאת על סף איבוד שליטה פוליטית, אין שם נשיא כבר מזה זמן, יש שם הפגנות, יש שם מהומות, יש שם פצועים, יש שם הרוגים, כל זאת לאחר שהנשיא אולץ להתפטר, אבל הסיפור הזה מקפל בתוכו דווקא התפתחות מפתיעה, גם בפרו ואולי באמריקה הלטינית בכלל. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור סבסטיאן בן דניאל, מומחה לאמריקה הלטינית. שלום סבסטיאן, תודה שאתה איתנו. שלום אוהב. בואו נראה את התמונות ונספר את הסיפור. לפני כבר כמה ימים, הנשיא ויסקרה, מרטין ויסקרה, אולץ, בעצם נאלץ להתפטר בטענות לשחיתות. עד כאן לכאורה הסיפור הוא אמריקה הלטיני קלאסי, כן, אז נשיא מושחת, הוא מתפטר, אלא שבעצם הנשיא הזה הוא מה-good guys, הוא מהטובים. ספר את הסיפור. אוקיי, אז קודם כל רק נדווח חדשותית שעכשיו כבר יש נשיא. עכשיו מינו, הבוקר מינו נשיא, בינתיים מישהו כזה לא מזיק שהמפגינים מקבלים, אבל כן, הסיפור... כן, בינתיים, ש... כן, נכון, זה כבר הנשיא השלישי שממנים וכל פעם מתפטר תוך יומיים מאז שויסקרה התפטר. אבל בואו נספר את הסיפור. אוקיי, אז הסיפור הוא שויסקרה באמת התחיל להילחם נגד השחיתות, הוא הביא חוקים שהם יחסית טריוויאליים, למשל, שמועמד לפרלמנט שחשוד בשחיתות חייב להתפטר. או שהוא לא יכול לרוץ בכלל אם אנחנו מדברים לפני הבחירות. זה חוק שהוא יחסית טריוויאלי, אבל הוא מאוד מאוד פגע בחברי פרלמנט שנמצאים כרגע בגלל הסיבה ש-70 מהם חשודים בשחיתות. או שהם באמצע המשפט, אחד חשוד ברצח, עוד אחד בהונאות ענק. יותר מחצי מהפרלמנט חשוד, כלומר היה נאלץ להתפטר אם החוק הזה עובר. עכשיו, מה שהם עשו, זה, הם מאוד מושחתים, אבל בעלי הומור. אז הם לקחו את החוק שלו, ואמרו, האשימו אותו בשחיתות באיזה, כשהוא היה מושל של מחוז קטן בפרו, ואמרו, בגלל שזה כשל מוסרי, ויש לנו כבר חוק שתומך בזה, שנשיא שיש לו כשל מוסרי לא יכול לשלוט, אז חייבו אותו להתפטר. ו-105 מתוך ה-130, בדיוק כל אלה שמואשמים בשחיתות, הם הצביעו כדי להדיח אותו. עכשיו, הם חשבו שזה יעבור. כן, תוך כדי הקורונה, שפרו נפגע מאוד מאוד קשה, בעצם בעולם, פר קפיטה, פרו היא זאת שסבלה מהכי הרבה מתים. אז חשבו שזה יעבור, וזה מה שקרה תמיד עד עכשיו. ששת הניסים האחרונים של פרו זה מה שקרה איתם. אבל הפעם... זאת אומרת, המושחתים הגדולים, כן, הצליחו בכוח הפוליטי שלהם להדיח את ראש המדינה, הנשיא, שכרגע איים על מקומם, על מעמדם, ואיכשהו זה עבר בשקט, והפעם לא. מה קרה? אז מה שקרה זה שבאמת בצורה מאוד לא צפויה, כל הצעירים, סטודנטים מכל ה... שבעצם האנשים שכבר אין להם בית ספר ולא הולכים לבית ספר ולא הולכים לאוניברסיטאות כבר הרבה מאוד חודשים, החליטו לצאת לרחוב ואמרו, עד כאן. זה לא... המפסקל אמנם הוא היה מאוד פופולרי, אבל אמרו, זה בשביל הדמוקרטיה אנחנו יוצאים עכשיו. ויצאו, ובאמת התעמתו עם המשטרה בכוחות עצומים. היה כבר על ההפגנות הראשונות, היה שני הרוגים מירי משטרתי, והם צאו על הפרלמנט. זה בסוף היה או שהוא מתפטר או שהם נכנסים לתוך הפרלמנט. אנחנו מדברים על מירנו. כן. טוב, אני רוצה... כן, סליחה, תמשיך, סבסטיאן. כן, אז תוך יומיים פחות או יותר הוא התפטר. ועכשיו, לא רק זה שהוא התפטר, הם ניסו למנות עוד מחליף מתוך האנשים האלה שהצביעו להדיח את ויסקרה, והמפגינים אמרו לא. היו רק 19 חבר פרלמנט שהצביעו נגד ההדחה של ויסקרה, רק מהם יצא הנשיא. טוב, בוא נראה, קצת נרגיש את הקולות. הנה אחד המפגינים שיצא נגד הדחתו של הנשיא בידי אותם פוליטיקאים מושחתים באמת, הנה. טוב, יש לי המון שאלות אליך, ורק דקה וחצי. קודם כל, סבסטיאן, האם הקורונה בעיניך זה הקטליזטור, זה הטריגר שגרם הפעם לשינוי מהלך הדברים כמו שהתרגלנו אליו? כי בסופו של דבר הסיפור הוא שחיתות, אבל אולי זה הקורונה.
תראה, השחיתות היא אנדמית, אם אנחנו מדברים על קורונה שנפוצה אקספוננציאלית, פה אנחנו מדברים בלטינו אמריקה על פונקציה קרמנית, הרבה יותר מהר. כל פעם שמגיע שחיתות לאיזשהו מקום, היא פשוט תופסת את כל, כמו שאנחנו רואים בפרלמנט, יותר מחצי מואשמים בשחיתות. אז השחיתות היא אנדמית, היא כמעט כוח טבע בלטינו אמריקה. אבל פה פעם ראשונה באמת, אפילו המהלכים הטובים שנעשו בפרו נגד הקורונה, הם לא יכולים להצליח. עכשיו, 40% מתושבי פרו אין להם מקרר בבית, הם לא יכולים להישאר בסגר. אז בעצם, הקורונה הוציאה את האנשים האלה לרחוב, וזה לא רק בפרו, גם היינו אותו דבר בצ'ילה, שסוף סוף הצביעו הצעירים שם כדי להחליף את החוקה של פינוצ'ה. פה המהלך הזה בפרו, אני חושב שבסוף יתמצא בזה שסוף סוף יחליפו את החוקה של פוג'ימורי. גם החוקות של החונטות בארגנטינה נגד ההפלות, אז אנחנו רואים מהלך כזה, זה פשוט פעם ראשונה שזה קורה בלטינו אמריקה. כן. שבאמת המהלכים האלה לא מצליחים, והעם אומר, לא רק שאנחנו לא מוכנים לזה, גם זה מה שיהיה מעכשיו. אנחנו נשמור פה על הפרלמנט עד שתבחרו מישהו שהוא לא מושחת. וזה בדיוק הפרנסיסקו סיגסטה הזה, הוא בדיוק מהאנשים האלה שיכולים להחזיק את המדינה בינתיים, עד הבחירות, וגם אז, היום בפרו הפרלמנט הוא מוקצב לכהונה אחת. כן. אז כל מי שנמצא עכשיו חייב להתחלף. טוב, אז השאלה שנשארת פתוחה, האם זה אפיזודה חולפת וכשימצא המזור לקורונה, יחזור טבע פוליטי בפרו, או שבאמת זה קו פרשת מים שאחרת פרו תהיה אחרת. סבסטיאן, אני מזמין אותך לעוד דייט, ונוכל לדבר בשקט כדי שלא צריך לקטוע אותך אחרי שתי שניות. המון תודה על השיחה מהירת העיניים הזו. יאללה, תודה מואב. תודה, תודה. אנחנו חוזרים, ממשיכים בקורונה, אבל מזווית אחרת ובמקום אחר, אנחנו אל רומניה, אל סיפורו של רופא אחד, שמסירותו למטופלים שלו, לא נעצרה בהחלטה להישאר ברומניה או לטפל בחולי הקורונה, אלא נמשכה גם כשבבית החולים שבו עבד פרצה הדלקה, עכשיו חייו שלו נמצאים בסכנה על אומץ ליבו של הרופא הזה ברומניה. בסיפור הזה, מה ירח לי נינה? אני בסדר, האחרים הם שבוערים, אלה המילים שאמר הרופא איוון קטלין דנצ'ו לאשתו, רגע לפני שחזר לנסות ולחלץ את המטופלים במחלקת הקורונה מהלהבות. דנצ'ו עובד במחלקת הטיפול הנמרץ של הקורונה כבר חודשים ארוכים. הוא הגיע לשם מבריסל אחרי שעבד בבית חולים מקומי שם, יחד עם אשתו. השריפה הזאת פגעה בנקודה הכי רגישה בעיר פיאטרה ניאמץ ברומניה, מחלקת טיפול נמרץ של חולי קורונה בבית החולים המקומי. בשבת בלילה פיצוץ שהסיבה שלו עוד לא ברורה הוביל השריפה, 10 מטופלים במחלקה נהרגו, 6 נוספים נפצעו. אספרימו למיה ויצ'יננסה, פריגו פרלורו, פריגיאמו פרלורו. בין הפצועים קטלין דנצ'ו, עכשיו הקביעות אחזו בגופו ביותר מ-40%. קודמנו דוקטור, קארה ופי דוס לספיטלול פלורסקה, שוופי פרגטית פנטרו טרנספרול כתרי ספיטלול מיליטר רג'ינה אסטריד. הוא הוטס לאותו בית חולים בבריסל שבו עבד, הפעם כמטופל שנלחם על חייו. אקיפה דה אקספקציה סטה קונדיציונטה דה פרמיסיוני הפרוקורור לי כסה אינטרה אין זונה קרה אפוסט אפקטטה. התביעה הרומנית פתחה בבדיקת נסיבות הדלקה. עוד לפני ההתפרצות הקורונה במדינה, מערכת הבריאות הרומנית ספגה האשמות על שחיתות וניהול שמתעסק בעיקר בפוליטיקה ופחות בעובדים ובחולים. יסטה רבולטטור כסנטם פלסטה פלנג פאפטור כ eram condițiile în care era dânsul și ceilalți să se întâmple și incendiul ăsta e, nu știu, incalificabil. גם בממשלה מודים שבתי החולים סובלים מהזנחה ממושכת. התאחדות הרופאים קוראת כעת לחזק את התשתיות בבתי החולים כדי שאסון כזה לא יחזור בשנית. האם אפשר לשחזר ריחות היסטוריים שעברו מן העולם? האם זה חשוב עבורנו כדי להבין משהו טוב יותר, עמוק יותר עבור העבר שלנו? השאלה הזאת הניעה כנראה חוקרים משלל דיסציפלינות לפרויקט מקיף בכמעט 3 מיליון יורו שיוצא עכשיו לדרך בבריטניה
לשחזור ריחות ממאות קודמות. על כך אנחנו רוצים לדבר איתך, שירי קרגץ', את חוקרת ריח מכון ויצמן למדע. שלום שירי, תודה שבאת. שלום אהב. אוקיי, החזון זה לעשות איזה מין מיפוי של כל הריחות שהיו בנמצא באירופה, מהמאה ה-16 ואילך, אמרנו כמעט 3 מיליון יורו. קודם כל, מה הם רוצים לעשות? לקטלג? מה זה אומר לשחזר? איזה מין ריחות מדובר? אוקיי, אז בעצם, כמו שאמרת, משלל דיציפלינות יש לנו גם חוקרים שהם היסטוריונים, בלשנים, מכל מיני תחומים, שלמעשה גם ממדעי המחשב כמובן, שבעצם המטרה זה באמצעות, הם כרגע רק מתחילים את הפיתוח, אבל באמצעות בינה מלאכותית, אם תרצה machine learning, לסרוק טקסטים וגם ציורים או יצירות אומנות מאותן מאות, ומכך להבין את איזה ריחות היו בעבר, באיזה קונטקסט הם היו, באיזה חללים, ולהבין טוב יותר איך בעצם, להבין את ההיסטוריה מהמימד של הריח, ולא רק מהמימד של למשל, מעבר לקטלוג, נגיד, אני יודע מה, טבק בתיאטרון, מה שהיום לא קיים, או שקחת את זה לעוד מקומות, בעצם לנסות לשחזר את הריח, ואנחנו נבוא למוזיאונים כאלה, ונוכל להריח איך זה היה לחיות במאה ה-16 או ה-17 או ה-18. אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, על הקונטקסט, על ההקשר של ריחות שונים בתקופות שונות. זאת אומרת, האם זה ילמד אותי משהו על התקופה שהיום הריח של זה נתפס אצלי במשגה שלי של הריח אחרת? נכון, אז אני נתת את הדוגמה של הטבק באמת. אז אם היית הולך לתיאטרון בעבר, אז היה מאוד מקובל להריח את הטבק, ישנו שם בצורה די חופשית, והיום אתה לא הולך לתיאטרון מסיבות אחרות, קורונה, אבל בהנחה והיה תיאטרון והיית הולך לצפות בהצגה, לא היית מריח ריח של עשן. אני תוכל לתת לך את הדוגמה של הקונטקסט, דוגמה מאוד נחמדה. אם אני עכשיו הייתי לצורך העניין נותנת לך צנצנת, שבתוכה ריח של גרביים, סליחה לכל מי שאוכל עכשיו, מסריחים, ככה אחרי יום קיץ חם, היית מיד ניגל וחושב שזה נורא נורא לא נעים. לעומת זאת, אם הייתי נותנת לך את אותה צנצנת בדיוק, עם גרביים מסריחות, אבל אומרת לך שמדובר בגבינה צרפתית, מסריחה, ככה ממש ממש טובה, היית כבר, בקונטקסט כזה, היית כבר אומר לי, וואלה, משהו, הייתי אוכל את זה, okay, בהנחה ואתה אוהב גבינה מסריחה. נכון, אבל אני אומר, מעבר לשעשוע, אתה יודע, את השעשוע האינטלקטואלי שבזה, וזה בקונטקסט כזה נראה לי טוב, וקונטקסט אחר לא, האם בעצם הריח הוא מרכיב חשוב בהבנת ההוויה של איך היו אבותינו בעבר? האם זה משהו ש... זה מרכיב שבלעדיו ההבנה שלי של החיים שם חסרה במשהו? אז זה משהו משלים. זה משהו שהוא בעיניי יכול להסביר ולתאר תרבויות שונות, מעמדות שונות. לדוגמה, אם ניקח טקסים דתיים או מקומות שבהם, גם היום אגב, משתמשים בקטורת או בריחות מסוימים, מעמד גבוה שיכול להרשות לעצמו להתבשם, לעומת אנשים פשוטים תקרא לזה, או מעמד סוציו-אקונומי נמוך או כלכלי באותה תקופה, שלהם לא היה גישה אתה יודע, רכיחה והתבשמות, ובכלל, האם ריח טבעי הוא העניין התרבותי בעצם שנפוץ שם, או שכן ממסכים עם דורדורנטים או כל מיני בשמים את הריח גוף הטבעי שלנו. נכון, והפרויקט נקרא Odor Europe, כאילו, ריח הגוף של אירופה, וזה מעניין, כי אולי עוד 3 שנים כשיסתיים הפרויקט נכנס למוזיאון, ולא רק נראה איך היו, אלא נוכל להריח איך היו 400 שנה לפנינו. שירי קרגץ', המון תודה על השיחה על הפרויקט המעניין הזה. תודה. ועכשיו אנחנו לסיר רואים מי שלנו מסביב לכל העולם, והוא רק ב-80 שניות. הנה. We just want to say thank you to everybody, SpaceX, NASA, the DOD, just all across the nation. It's been an incredible journey.
clearly there's great need like every year. This is our 14th year, but this year the demand is even greater. בימים אלה נערך הפסטיבל הבינלאומי לקולנוע גאה, הוא מתקיים השנה כמובן באופן מקוון, ובמסגרתו מוקרן הסרט הזה, קוראים לו סטילרס, והוא מספר סיפור לכאורה נקודתי על קבוצת רגבי של גייז, אבל אולי על הרבה מעבר לכך, ועל כך אנחנו רוצים לשוחח איתך, יואב בורוביץ', אלן בורוביץ'. ערב טוב. תכף נדבר על כל המשמעויות, ספר שנייה על הסרט, מה סיפורו של הסרט? הסיפור על הקבוצה הזו שהתגבשה לפני 25 שנים, הייתה קבוצה היסטורית הראשונה שהוקמה על ידי גייז בלבד. אנגליה. כן. נקראת, כפי שאמרת, קינג קרוס סטילרס. על שם הקינג קרוס בלונדון, כן. וכל השחקנים הם כמובן הומוסקסואלים שמאוד מאוד אוהבים רגבי, שגדלו כשחקני רגבי. עכשיו, לכל אחד יש סיפור חיים שונה לחלוטין. אחד הוא דרג קווין, חלק מהגברים מאוד מצ'ואיסטים, חלק מהגברים יותר נשיים, אבל כולם... כולם באמת מחבר את התשוקה הזו לרגבי. רגע, תסביר לי משהו, אוקיי? מדובר ליגת חובבים, אבל באנגליה, במקומות אחרים, הליגות האלה ממש, אתה יודע, יש תלבושות, ולוקחים את זה מאוד רציני. למה הם צריכים להקים לעצמם קבוצה של גייז בלבד? כי הם לא הסכימו לקבל אותם לקבוצות אחרות, או כי הם רצו להגיד משהו? הם רצו להתקהל סביב העניין הזה המשותף של אהבה לרגבי והעובדה שהם גייז, ובאמת לעשות היסטוריה. עכשיו באנגליה, ולא רק באנגליה, יש ליגות מסודרות, חובבניות, ברמה כן. מאוד גבוהה, עם שופטים ותלבושות, נכון. באמת רמה גבוהה, לפעמים אפילו מסכורות, והם משחקים מדי שבוע. בהתחלה קבוצות של סטרייטים לא רצו לשחק נגד הקבוצות האלה, מעטות הקבוצות שרצו לשחק. בגלל שזה ספורט כל כך מצ'ואיסטי. בדיוק. אז מה זה אומר עליי, אם אני מפסיד לגיי? אם אני מפסיד, בדיוק. בואו נראה איזה קטע קצר מהסרט. מתוך הסרט, סטילרס, כאמור, פסטיבל הקולנוע גאה. There's this element of being a rugby player, even as a gay rugby player, that there's a certain masculinity that you need to maintain. To me, that's bollocks. You know, I will be tough and brutal and kick your ass on the pitch. When I'm off the pitch, I will be as flagrant and as flamboyant as I want. Just when I was about to walk away from rugby, but something told me that rugby can still help you, then the club and this season saved my life, probably saved my life, you know. זה מעניין, כי קודם כל בסופו של דבר הם מתקבלים, משחקים איתם, וגם זה נורא מעניין שזה רגבי, זאת אומרת, כי בענפי ספורט אחרים, שחקנים לא יוצאים מהארון. דווקא פה. דווקא בספורט הכי גברי, לכאורה, ויש לומר לכאורה, כמובן, כי יש גם המון נשים שמשחקות רגבי, דווקא שם מישהו בסוף... כן, לא גברי, פיזי. מה? לא, בוודאי, פיזי, ונתפס כמצ'ואיסטי, אבל ספורט פיזי ואפילו ברוטלי, ולמרות זאת הם מאוד אוהבים את הספורט, הם גדלו כשחקני רגבי, דווקא שם הם יוצאים מהארון. עכשיו, מה השאלה? השאלה היא מדוע לא בענפי ספורט אחרים, כדורגל גברים, כדורסל גברים, טניס גברים, כל הענפים הכי פופולריים בעולם, אנחנו לא רואים שחקנים שיוצאים מהארון. אני אגיד לך משהו, בורוביץ', הם לא יצאו מהארון אינדיבידואלית. הם הצליחו לצאת מהארון רק כשהם התקבצו כקבוצת גייז. זאת אומרת, אם כל אחד היה נשאר בקבוצת הרגבי שלו, כנראה שלא היה להם את היכולת לצאת. כנראה שלא. עכשיו בואו נשמע, מאוד, מאוד מעניין, מואב, שני שחקנים גיבורים, שעשו באמת את ההחלטה, ספורטאים מובילים, אחד ב-NBA, אחד בנבחרת ארצות הברית בכדורגל, שיצאו מהארון, אמנם לקראת סיום הקריירה, אבל בואו נשמע אותם אומרים, אחרי שהם עשו את האקט הכל כך אמיץ את זה, אומרים שהם אפילו מבינים את השחקנים שלא הוציאים מהארון, כי זה דורש כל כך הרבה אומץ וזה כל כך מפחיד. תגיד לנו רק את מי אנחנו הולכים לראות. ג'ייסון קולינס, שחקן ה-NBA, ורובי רוג'רס, שחקן הכדורגל. בואו נקשיב להם. I never set out to be the first, and it's, you know, I was, you know, you're sort of waiting around for somebody else to, you know, raise their hand, and, you know, I'm ready to raise my hand, but, you know, you still look around like, okay, come on, guys. Just having the feeling that I hope
no one figures out I'm gay. If that happens, you can't play the sport that you love. Did you hear gay slurs in the locker room? Yeah, all the time. I mean, I heard gay slurs, you know, hanging out with my friends in high school, in everywhere. That's what scars you. תשמע, יש איזה כאילו אנומליה, לא יודע אם אנומליה, אבל בכל כך הרבה תחומים של החיים, אנחנו מקבלים לגמרי אנשים שיוצאים מהארון. בספורט יש פוביה מוחלטת של אותם אנשים בגלל התגובה שלנו. למה? זו הטרגדיה הגדולה. אפילו השניים שיצאו מדברים על החרדה. עכשיו, למה? קודם כל, אפקט חדר ההלבשה. אתה בחדר הלבשה שלכאורה כולם סטרייטים, ואתה גיי ויגידו, אתה נמשך אליהם, אתה לא נמשך אליהם. אנשים מפחדים מזה. דבר שני, אוהדים. אנחנו יודעים עד כמה אוהדים בענפי ספורט הם אלימים ורבלית. כל השירים האלה, כל הגסויות, פתאום ישירו כנגד השחקן הגיי. תקשורת שתתעסק רק בזה, לא תתעסק בקבוצה המנצחת מפסידה, יגידו הכל קשור לשחקן הזה שיצא מהארון. רשתות חברתיות. כלומר, יש כל כך הרבה מכשולים בחברה שלנו, במיינסטרים מדיה, באיך שאנחנו מתנהגים, שלמעשה מונעים מכל הספורטאים, ויש רבים רבים מאוד שמפחדים לצאת מהארון, וזו טרגדיה, והיא חייבת להשתנות. וסיפור על היוצא מן הכלל שאולי מעיד על הכלל, בסרט הנפלא הזה, סטילרס, על קבוצת הרובי, רוגבי, רגבי, רגבי, לא רוגבי, לגברים בלבד. מומלץ לראות את הסרט, זה מעורר השראה. סירה לקולנוע הגאה, מהיום ועד סוף השבוע. רוביץ', תודה. תודה. וזהו, עם הסיפור הזה אנחנו מסיימים את העולם היום לערב, לצערנו. אנחנו נהיה כאן גם מחר, ערן זינגר יהיה פה במקומי, אני אהיה פה ביום חמישי. עד אז יהיה לכם ערב נעים ושקט להתראות.